קהילה, חברה, משפחה, שיתוף וערבות הדדית, אלו הם עקרונות החיים בהם בחרנו. אנו נפגשים ומתחברים בכל מקום, בבתים, בעבודה, בחוגים, בבתי הספר ובבניין המועצה. לעתים בחיי היומיום שלנו נוצרות מחלוקות ואי הסכמות כחלק טבעי ובלתי נפרד מהתנהלות אנושית ביחסים שבין אדם לחברו. את המשברים והסכסוכים עלינו לפתור בדרך שעולמת את דרך החיים שלנו. לפני הסכסוך, במהלכו ובוודאי לאחריו, אנו נמשיך לחיות יחד. אנחנו, תושבי המועצה האזורית מנשה, מאמינים בדרך הנכונה לפתור סכסוכים. אנחנו מאמינים בגישור. במרכז הגישור של המועצה ניתן לפתור סכסוכים בין אישיים וקהילתיים בדרך מוסכמת ומכובדת באמצעות מגשרים מוסמכים. מרכז הגישור מציע לפתור קונפליקטים מחוץ לכותלי בית המשפט ללא נוכחות מאיימת של שופט ובדרך של הידברות ישירה בין הצדדים. אנו מאמינים כי גישור הוא מפתח ליצירת קהילה חזקה ותומכת. הליך הגישור הוא בעל יתרונות רבים. ההליך נעשה מרצון בתוך הסכמה הדדית של הצדדים. קיים חיסיון מלא על ההליך וחלה חובת סודיות, הן על הצדדים והן על המגשר. ההליך מאפשר ניהול מסע ומתן ענייני ומכובד. כל צד יכול לבטא את עמדותיו באופן בלתי אמצעי וללא צורך בעורך דין. הצדדים הם שמגבשים את ההסכם הסופי בהתאם לצורכיהם ורצונם. ההסכם שהצדדים מגבשים הינו הסכם מחייב, והרצון לשמור עליו ולקיימו משמעותי. אבל יותר מהכל, הליך הגישור מאפשר לנו לחזור לחיים משותפים, שקטים ושלווים. מוזמנים להתקשר אלינו. נשמח לעמוד לרשותכם.